לתלמידי שכבה ד'. בסרטון הזה אני אזכיר לכם איך נכנסים לאימייל הארגוני שלכם nrאות.org. אז בואו תראו, אנחנו לוחצים על כפתור הכניסה אחרי שנכנסנו לגוגל, ובכפתור הכניסה אנחנו הולכים לחשבון אחר ואנחנו נכניס את הכתובת מייל הארגוני שלנו. הכתובת שלכם מורכבת משם המשתמש שלכם הקבוע של משרד החינוך, שזה אומר שם משתמש שאיתו אתם נכנסים מספר בין 7 ספרות, איתו אתם נכנסים לאופק, בריינפופ, גלים. אז אני אקליד את השם משתמש של יונתן. הנה הוא כבר נמצא לכאן. שימו לב שאתם מקלידים 7 ספרות, שטרודל, ששטרודל זה החץ בלון על המקלדת שזה שיפט והמספר 2 ביחד, שני הכפתורים, nrאות.org. אתם שמים לב שלא שכחתם ולא פספסתם שום דבר מכל האותיות האלה, אחרת אתם לא תיכנסו, ולוחצים הבא. לאחר מכן אתם מקלידים את הסיסמה 4 פעמים הספרה אחת, בואו נראה, 4 פעמים הספרה אחת, ועכשיו אנחנו מקלידים את 4 ספרות של הסיסמה שאיתה אתם נכנסים לבריינפופ, אופק, גלים, 4 ספרות של סיסמת ההזדהות האחידה שלכם, ולוחצים הבא. עכשיו איך אתם יודעים שאתם נמצאים באימייל שלכם? אתם לוחצים על ג'ימייל ואתם בודקים כאן למעלה בעיגול שזה באמת השם שלכם. אם יופיע לי יונתן בן דת, אז נכנסתי למקום הנכון.